תודה שבאתם מזמנכם, אה? תודה רבה, באמת. איזה חמור. שלום. וואי, וואי, זה משפט שדה. מה הכנת לנו? טוב, אז יש לנו פה יוגורט פתוח עם המון זאטר, ננה וקישור חי. מעליו שמתי בייבי קישואים כי זו העונה והם מהממים. אינטיאס וכוסברה כזה לפרשיות. פומפי, יש איזה הוראות מיוחדות? תמיד עם המנות שלך מגיעות הוראות. אני חושב שלשלב את המזלג עם הכל. החביצות של היוגורט, הרעננות של הננה, הקריספיות של הקישור החלוט, הרכות של הדג, הפלצנות של פומפי. תרוצי על זה. שיהיה בהצלחה, פומפי. טוב, עידן, אני חושב שהחיבור בין ים ויבשה זה אחד החיבורים הכי קשים. שוואן זה מצליח, זה נהדר, ואם זה לא מצליח, זה כישלון ענק. וצנוברים, ביחד עם דג, זה מבחינתי חיבור של ים ויבשה. צריך להיות מאוד מאוד חכם בשביל לדעת לחבר את המרכיבים האלה יחד. ודווקא בגלל שבחרת להשתמש בדג עם אפס מניירות, בלי פלפל חריף ובלי הרבה לימון, ואתה יודע, שמת לנו כאן לימון בצד, ואני לא השתמשתי בלימון. כי רציתי לראות איך הכל יעבוד לי ביחד, אני מאוד מאוד אהבתי את המנה אותי. תודה רבה, שף. אני קצת... קצת מאוכזב. המנה טעימה, עדיין. רציתי פה יותר סללומים, סללומים של טעמים. יותר עליות, יותר ירידות. אני מצפה ממך להרבה יותר כוח. אני חושבת שדווקא בטעמים קיבלתי ביצוע פומפי פרפקט. לגמרי. ואני מכירה כבר את היד שלך. אתה מהמתמודדים באמת, באמת הטובים ביותר במטבח שהיו לנו העונה. אבל עם כל האישיות שלך וכל הקריזמה, רציתי משהו קצת יותר יצירתי. אני מאוד, מאוד דבק באני מאמין שלי, אבל אני באתי לגישה שאני לא יודע מי בא היום. אני באתי לגישה שאני צריך לבוא לקראת הלקוח ולקבל אותו, ולא עכשיו לקפוץ מעל הפופיק ולעשות קציפת תפוז דם עם יוגורט וברבוניה. אני צריך שהם ידעו מה אני המאמין המגובה שלי, ואני בסך הכל חמש תוכניות מופיע מול אנשים, והם לא באמת יודעים מה אני ומה אני משדר ומה אני מקרין. וכאילו לפעמים צריך גם רגע להקשיב למי אתה מגיש ומה אתה עושה. טוב. אני בחיים לא הייתי מעז להגיש את הטרטר הזה ככה. אני את הטרטר הייתי מטבל בשמן ולימון ופלפל שחור ואולי קצת פלפל לבן, והדשים שהיה לך במטבח הייתי עושה מהם פאף או שהייתי עושה אותם מטוגנים, ואולי גם כוסברה קצוצה פנימה. ואת כל הדברים האלה אתה לא עשית, ובגלל זה אני מת על המנה הזאת. זה נכון. מת עליה. נכון. וזה בדיוק ההפך ממה שקרה במשימה הקודמת. לסיזמור. אני זה אני, והדרך שלי לכבוס סועדים היא הדרך שלי. ואנחנו הולכים את הדרך הזאת ביחד תקופה. ואתה עכשיו עשית דיטור, לקחת פנייה. אם עכשיו היית יכול לצלצל בפעמון, הייתי מצלצל. אבל יש עוד מנה, אז בוא תן לאנשים את האוכל שהם מחכים לו כל כך, וגם לנו, והלוואי שבמנה הזאת תעשה חשק לכולם לצלצל כמוהם. קיבלתי, שף.